סובס, דף צדיק גבוה, מתחילים בסייעתא דשמיא, פרק 11. אומרת המשנה, אלמונו ניזוינס מנכסי עשרימים, מייסי יודעיה שלא הן. כמו שלמדנו, כל אדם מתחייב שאחרי מותו, האלמונה תקבל מזוינס מנכסיו. אז כשם שתקנו בבעל שתחס מזוינס שהוא זן את אשתו, מייסי יודעיה שייך לו, כך גם מייסי יודעיה של אלמונה שניזוינס מנכסי עשרימים, שייך ליסיימים שהם זנים אותה. אבל ואין חיובים בקבורוסו. מדובר כאן שהם לא ירשו אותה. הם לא בנים שלה. אז כיוון שיורשים אחרים הם יורשים אותה, יורשו יורש כסבוסו חיוב בקבורוסו. כל אדם מתחייב לקבור את אשתו תחס כסבוסו שיורש ממנה. כאן הוא לא יורש אותה כי היא כבר אלמונה. ומילא היורשים שלה שהם יורשים את הממון שהיא קיבלה בקסבוסו, אז הם צריכים לקבור אותה כשהיא מתה. אומרת הגמורה, למדנו בפרק אף על פי שהיה מין הגן שגוליל ומין הגן שיהודו. אנשי גוליל היו כותבים בקסובה, את יסס בבייסי תשא ביתי ותזוני מנכסי כל ימי מי גרמלוסך, כל זמן שתהיה אלמנה. מה שאין כן אנשי יהודו הם כתבו שתקבלי מזוינס כל זמן שלא ירצו היסיימים לתת לך את הקסובה. ברגע שנותנים לך קסובה, הם כבר לא צריכים לזון אותך. עכשיו כך, היא בוילו. ניזוינס נן או הניזוינס נן. האם יש כאן שתי דברים במשנה או דבר אחד? ניזוינס נן הוא כאן שגוליל ולא יישג את אליה ולא, הם לא יכולים להתחמק. זאת אומרת שהמשנה אומרת שתי דברים. אלמונו ניזוינס מנכסי עשרימים. אין שתי אפשרויות. אי אפשר לתת לכסוב ולסלק אותה. או דין, מה יש יודע או שלא הן? או דין יש רק דין אחד. הניזוינס נן כאן שיהודו והיא בואו לא יהיה ולא. אם הם רוצים יכולים לתת לכסוב ולהפסיק לזון אותה. הקמישנה אומרת, אלמונה, הניזוינס, שניזוינס מנכסי עשרימים, כדאי לא נתנו לה את הקסובה ונותנים לה מזוינס, אז מה יש יודעו שלא הן? ומה נפקא מינה, הרי איך סותם את המשנה? המבואר ברש"י, תחילת עמוד א', האם יש לנו כאן סתם משנה כאן שיהודו, או סתם משנה כאן שגוליל, הלכה כסתם משנה. מביאה הגימור לפשוט את היבוי תושמה. דאמר רב זירא, אומר שמואל, מציאס אלמונו לעצמו. אלמונה שמוצאת מציאה, המציא שייכת לה ולא ליורשים. עכשיו כך, אי אמרס בשלימה, הניזוינס נן שפיר. מסביר השאלה בקובצס כך, שמואל עצמו הרי פוסק כאן שגוליל, שם למדנו בפרק אף על פי. אבל אם למדנו משנתנו שהמשנה סותמת כאן שיהודו, אז אפשר לומר ששמואל בא לומר על משנתנו, נכון, הלכה לא כך. אבל לפי משנתנו שהם לא חייבים לזון אותה, הם נותנים לקסוב והם מפסיקים לזון אותה, אז באופן כזה, אז המייסי יודעים שייכים לה, וגם המציע שהיא מוצאת שייכת לה. ולמה הוא נקט מציע ולא עם מייסי יודעים? כי מייסי יודעים פשוט. מייסי יודעים הרי תקנו תחס מזוינס. ברגע שאין מזוינס, אין מייסי יודעים. אבל מציע לא תקנו שמציאוסו לביילו תחס המזוינס. אלא כיוון שהוא זן אותה, אז אם הוא לא יקבל את המציע, תהיה אי וביניהם. אבל באמת גם באופן שלא זן אותה, המציע שייכת לבעל. אז לכן הוא נקט, שאפילו המציע שייכת לעצמה כל שכמה יש יודעים. אבל אלו ימרס ניזוינס נן, ומשנתנו סותמת כאן שגוליל, ושמואל עצמו פוסק כאן שגוליל, אז באיזה אופן הוא מדבר שמציע סלמונה לעצמו? נהבו כבעל הישמים שזנים אותה. מה בעל מציע אישו לביילו? או חנב מציע אישו ליורשים? כשם שבעל שזן את אשתו, אז גם היש יודעים שייכים לו וגם המציע, אז כך גם בישמים. אומרת הגמרא, לא אילו מי מלוך ניזוינס נן. אבל בכל זאת, המציע שייכת לעצמה. תאימה מי אומר רבון המציע סישו לביילו, דתו לא יתהב ולא איבה. תהיה איבה ביניהם, כי הוא אומר, אני זן אותך, ואת את המציע לוקחת לעצמך. אז לכן אמרו שהמציע תהיה לבעלה כדי שיהיה שולם בייס ביניהם. הענה, תהב ולא איבה. אין בעיה שאין שולם בייס ביניהם, זה לא איש ואישה. מה אתה אומר, הם יפסיקו לזון אותה? הם לא יכולים להפסיק, לא שואלים אותם, זה חובתם לזון, ולכן אין סיבה לתקן שהמציע לא תהיה לעצמה. אומר רבי יסי בר חנינא, אמרנו שמייסי יודו של אלמונה ניזוינס ליסיימים. אומר רבי יסי בר חנינא, כל מלוכוי שאישו אויסו לביילו ששנינו בפרק אף על פי שהיא תוכנת והופעה וכולי, אלמונו אויסו ליורשים שמזנים אותה. חוץ ממזיג הסקוס והצוע הסמיתו והחוץ הספון אביודו ורגלוב, אלו מלאכות אומרה שהמקרבות חיבה והרגל דבר, אז זה דווקא בעל, הוא אשתו עושה לו את זה ולא ביסיימים. גם בבעל, אם מנידו, היא לא עושה זאת כדי שלא יהיה הרג לדוב וביניהם. אומר רבי שבא בלוי דרך אגב, כל מלוך הוא איזשהו עבד או איסא לרבוי לאדונו, תלמיד או איסא לרבוי מובק. חוץ מהתורס מנעול, כי זה דבר בזוי, אם יראו שהתלמיד הוא מתיר לו את מנעלו, אז יאמרו שהוא עבד כנעני. אומר רובל לאמורון, אלא במוקם שיהיה מכיר נויס, ואז עלולים לחשוד שהוא עבד כנעני.
אבל במוקם שמכיר נויס ולסטום בו, כי לא יאמרו שהוא עבד, אז הוא כן יכול גם לעשות את התורס מינו לרבוי. אומר רב אשי, במוקם שהם מכיר נויס ונאמר לאמרון, אלו דולי מנח תפילין כשלא מניח תפילין. אבל מנח תפילין לסטום בו אומר רשי שאין דרך עבודים לניח תפילין, אז לא יבואו לחושדו שהוא עבד. דרך אגב מביא הגמור, אומר הבחי ברב אמר ביוחנן, כלומר מיני התלמיד הם לשמשוי, הוא לא רוצה שהתלמיד ישמש אותו, כאילו מיני ממנו חוסד, שנאמר, למוס מראיו חוסד. מה זה למוס? אומר רשי שהוא ממיס עצמו, הוא לא נותן מראיו שיעשה איתו את השימוש, אז למוס כאילו כתוב פעמיים, אז הוא לוקח ממנו חסודים. אז מביא עוד פירוש, אנחנו מריץ סוכו אומר, אף פירק מנו עיר השמיים, הוא גורם של התלמיד לא עיר השמיים שיכול להגיע לדי שימוש רבי. שנר בסיום הפסוק, ועיר אז שקה יעזב. נושא חדש, אומר רבי לוזו, אפילו שלמדנו בדף סמכתס, שמזוינס גובים רק מקרקעות שהניח הבעל ולא ממטלטלים, הבכל זאת אלמונו שטופסו מטלטלים במזוינסו, מה שטופסו טופסו. ונחלקו הראשונים, האם גם תפיסה שאחרי מיטת הבעל מועילה, או דווקא תפיסה מחיים. תנא למרוך אלמונו שטופסה מטלטלים מזונסו מה שטופסה טופסה. וכן כי עושה רב דימי אומר מייסה בקלוסה שרב שפסאי שטופסה דיסקאי שק של אור מלא המויס ולא הויו קויה ביד חכומים לא יצמיונו. אומר רב הנה ולא אמור שמועילה תפיסה אלו למזוינים. אבל אם היא תפסה לגבות מזה לכסובה מאפקין אין מינו. מה אסקיף לומר ברב אשי מיישנה לכסובה דמי מקרקי גובי ולא מטלטלים. מזוינס נע מגובים ממקרקע ולמטלטלה, אלו, למזוין עמיידה תופסו תופסו, תפיסה כן מועילה, הוכנה מלכסובה. אבל אומר לרבי צג בנפתולי לרבינה, אוכי אמרינה משמי דרו וכבוסיך, שרק למזוינס מועילה תפיסה ולא לכסובה. ובהסבר הדבר מביאים תויספס, שכיוון שמזוינס אי אפשר לגבות במשועבודים מקרקעות שנמכרו, לכן תקנו שהיא תוכל לתפוס מטלטלים, כי אם לא, ייתכן שהישראלים ימכרו את כל הקרקעות, לא יהיה לה מאיפה לגבות. השאין כן כסובה שאפשר גם לגבות מקרקעות שנמכרו ממשועבודים, אז לא תקנו שתוכל לתפוס מטלטלים לגביית הכסובה. אומר רבי יחון המשמיד רבי יסי בן זמרו, על מונה שש עשרה שתיים ושול ראשונים, ולא טוב או מזוינס כעת היא באה לתבוע את כל המזונות שאכלה בשנתיים האלו, איבדו מזוינס, כי ברגע ששתה כל כך הרבה זמן, כנראה שמחלת, אם היא שתקה פחות זמן יכולה לתבוע למפריע, אבל משתיים או שלוש שנים היא לא יכולה לתבוע. עכשיו מה זה 2 ו-3? אשתה 2 אתה אומר איבדו שלוש מי בויה, מה צריך לפרט 3? עונה הגיבור לא יקשי. כאן בעניו, אז אחרי שנתיים זה כבר מכילה. כאן בשירו שיוכל להסתדר, אז אפשר לומר שבשנתיים עדיין היא לא מחלה, רק בשלוש שנים היא כמחלה על שלוש שנים אילו. הנה מכאן בפרוצו שאין הבעל לבוא לבזן, בשנתיים זה כבר מכילה. כאן בצנוע שהיא מתבייש לבוא לבזן, בשנתיים זה עדיין לא מכילה רק בשלוש. אבל לא מרוב אלא אמורון אלא למפריע. לתבוע את אותם שנים שכבר עברו, זה לא יכולה אחרי שנתיים או שלוש כל אחת לפי דינה. אבל לאבו מעתה ואילך, אז בכל מקרה יש לו תביעת מזוינס. אומרת הגמורה, בואי רבי יחנון, יסיימים אומרים, נוסענו, נתנו לאלמנה מראש דמי מזוינס לכל השנה הבאה, והיא אלמונה אומרת, לא נוטלתי, עדיין לא קיבלתי. אז כידוע, המויצי מחבר לבוראי, השאלה מי הוא המויצי ומי הוא המורזק, על מי לא עבירי. ומה הצדדים? נכסי הבעל בחזק סייס מקיימה, ממילא היא באה להוציאה מידם על אלמונה לא ויראי, איזה ראי יכולה לקבל שעדיין לא קיבלה? אומר רשי, היא תביא עדים שהיסם אמרו בפניהם שעדיין לא שילמנו את המזוינס. כל זמן שלא מביאה עדים, היא תפסיד. או עדים מניחסה בחזקה סלמונה קיימי. אומר רשי, שהרי נשתעבדו בתנאי בזן למזוינס. ממילא, הם באים להוציא מידם על יסם לוויראי שכבר שילמו, וכל מה שלא מביאים ראייה, הם צריכים לשלם לה. תושמע, לטונה לוי, אלמונה כל זמן שלא יניסס, והיא באה לגבות מזוינס על היסוים לוויראי שכבר שילמו לה, כאן נחוסים בחזקוסו. אבל ניסס לאדם אחר וכעת היא באה לתבוע מזוינס של שנים עברו בעודה אלמונה, או לא לוויראי, כי ברגע שניסס היא כבר לא אלמונה שלה הוא, אז הנחוסים כבר לא בחזקוסו. אז מעשה פשטנו את היבוי. עכשיו מגיע רבשי בראשי ורוצה לתלות במחלק הסתנאים. אומר רבשי בראשי, כתנוי. למדנו, כמו שנראה לאלון, אלמונה יכולה למכור מנכסי בעלה המת כדי לקבל את כסף כסובוסו, כדי שיהיה לה מזוינס, היא יכולה למכור מנכסי ישראלים. אז כאן שנינו בברייסה, מוי חרס וכוי סבס, אילו למזוינס מוכרתי ואילו לכסובי מוכרתי. בשעה שהיא מוכרת את בשטרות המחירה שכותבת ללקוחות, אז היא כותבת, זה מכרתי למזוינס, זה מכרתי לכסובי, לחלק מהכסובי, כלומר שלא גובה את כל הכסובי, היא עדיין יכולה לגבות מזוינס. דיב רב יהודה. רבי יוסיימר, מוי חרס וכוי סבס תם, היא לא כותבת את מטרת המחירה בשטר, וכן כוי חוי יופי כך עדיף לה. מה הכוונה? מה אלה הבוקה מפלגה? רבי יהודה אומר בוי לפרוש הסובה נכסה בחזקה סייס מקייבי.
ולאלמון אלו וראיה שהיא עדיין לא קיבלה מזוינס. אומר רשי, והיא לא פרשה מה לכסו ומה למזוינס, אז כסוף, כשהיא תבוא לגבות את, את, את סיום הכסו שלה, יאמרו לה, כל מה שמחרת כל השנים היה לכסו ולא למזוינס, כבר קיבלת את כל הכסו שלך. אם כך, מה את רואה, מה היא תבוא ותיתן, אז תיתנו לי את המזוינס שכל השנים שלא נתתם לי, נתנו לך, לא מקרקעות, נתנו לך מטלטלים, והרי הם יהיו נאמנים. לכן כדאי לה לכתוב מה לכסו ומה למזוינס, כדי שידעו שעדיין לא גבדה את כל הכסו ויצטרכו לתת את השאר. רבי יוסי סבר לא יבוא לפרושה, כי ניחסה בחזקה סלמונה קיימה, ולעשרים לא ויראי, אז הם לא ייתנו כך, כי כך היא תוכל לגבות גם את שיורי הכסו וגם את המזוינס, מה שחייבים לה. אז לכן אומר רבי יוסי שעדיף לסתום את השטרות וכן כוי חוי יופה. מה וכן כוי חוי יופה? אז רשי מבאר על פי הגימור אל האלון. אומר רשי כך, לפי כך הסתם יפה לה מפני לקוחות שלקחו שדות מבעלה. שאם יכלו כל נכסה ישראלים, נגמרו כל הנכוסים, אין לה מאיפה לגבות לא מזוינס ולא כסובה. אז מה היא תעשה כעת? תחשוב כל מה שמכרה כל השנים, גם את החלק שהיא מכרה לחלק מקסובוסו, היא עכשיו תגיד שהכל היה למזוינס. ועכשיו ללקוחות שלקחו מבעי להסעדות שכבר משועבדות לכסובה, תחזור על כל כתובתה גם על חלק שהיא כבר גבתה מהנכוסים שהיא מכרה. שאם תפרש לכסובה מוכרתי בשטרות, לא תוכל שוב לנתקן למזונות, להעביר את זה שזה היה למזוינס, אבל הלקוחות לא תחזור לגבות למזוינס, כי הרי שנינו במשנה בגיטין, אם הוא יציל למוזון אישה והבונס בנכוסים משועבדים, נתיק נוילום, כי זה לא קצוב, אז אנשים לא רצו לקנות שדות. אז לכן נותנים לה את ההצעה לסתום את השטרות. למעשה, טויסס מקשים לכאורה זו הונאה. הרי בשעה שהיא מכרה זאת, היא באמת מכרה זאת לכסובה. וכעת היא מחליפה שהמכירה הייתה למזוינס, וכעת היא באה שוב לגבות הכסובה מלקוחס. אומר טויסס שבעצם אין בזו אינוי. כי בעצם גם למזוינס יש שיבוד על השדות. אלא מה יעשו? תיקון מפני תיקנו אילום, כי זה לא קצוב. אבל כל זמן שלא מגיעים לסכום של הכסובה, אז זה כן קצוב, אז אין כאן אינוי. אז לכאורה, בזה הם נחלקו. אומר את הגמור ממאי. דיל מדקו לאלמן נכסה בחזקה סלמונה קיימה. והיא תהיה נאמנת, ולעשרים לבירה יהיה שהם כבר שילמו למזוינס. ורבי יהודה שהוא אמר לכתוב את מהות המחירה, עצה טוי וקומה שמלון, כי אם היא לא תכתוב, אז יאמרו שכל מה שהיא מכרה זה היה הכל למזוינס. דלליקו לו הרב סנוסי, רב תנית כל כך הרבה היא אוכלת, ואף אחד לא יוצא להתחתן איתה. לכן נתנו לה עצה טובה, תרשמי מה את מוכרת למזוינס ומה את מוכרת לכסובה. די לא יתאי מאוכל שלפרש כך. עוד בואי רבי יוחנן, מה רבי יוחנן מתחל להסתפק? מלט הברייסה שקטע הבנו, נאמר, הוא לא ידע את הברייסה, ברייסה לא חייב לדעת כל טעני. אבל משנייס, כל טעני יודע את כל המשניות, כי הם נשנו כמה בסמדרש. תפשוט לי מסניס לאלון. מה למדנו משנה, לא מוי חרס למזוינס, שלא יהיה בבזן, בלי בזן יכולה למכור, וכוי סבס, אילו למזוינס מוכרתי. לא ממסיס לקה למשמע מנוע דייצה טוי וכל מה השמנון, אבל אין עניין לכתוב כדי שלא יהיה אחר כך ויכוח עם הישראלים, כי באמת היא נאמנת. הוכנה מייצה טוי וכל מה השמנון, אין לפשוט זאת מהברייסה שבזה הם נחלקו. הנה אפשר לומר להפך. דקולל מניחסה בחזקה סייאס מקיימים, ולכן דברי רבי יהודה מובנים, שהיא בי לא תכתוב, ואחר כך יאמרו לה שהכל היה לכסובה, והיא תפסיד את כסובוסו, ומזוינס הם יאמרו לה, כבר פרענו לך במטלטלים. למה רבי יסי חולק? ואנו תאמן רבי יסי. כמו שאמרנו מקודם, כדאבי הקשישה, דומר אבי הקשישה, מושלד רבי יסי למה דובו דוימה, לשכיב מרע שכל דבריו ככסובי כמסורים דומה, שאומר לפני מותו, תנו מוסיים זוז לפלויני. בעל חויבי, זה שאני חייב לו כסף, תיתנו לו חוץ מזה 200 זוז מתנה. כשבן מתן את ה-200 זוז, רוצו בחויב אינו יתלון, ואת המתנה הוא גובה מנכוסים אחרים בני חוירים, רוצו מתון אינו יתלון, ואת חובו הוא גובה, מנכוסים אפילו משעבודים. אומר אבי הקשישה, אם במתון אינו יתלון, לא ייקח כוי חוי יופה, שכך הוא יוכל לחזור לטרוף את חובו מלקוחס שקנו מזה שחייב לו. על המתון לא יוכל לחזור אליהם, זה לא משועבד למתון שנתם לפני מותו. אז כך גם כאן. אף זו אומר רשי כמו שאמרנו מקודם, על המזונות לא תוכל לטרוף לקוחס, ועל הכסובה תטרוף אותם, ולכן עדיף לה לסתום את השטורס. מה שרבי יהודה טען יכולה להפסיד מהישראלים, אומר רשי, ואם פני הישראלים שלו יאמרו אחר כך הכל לכתוב ומחרת ולסקבל כסובוסך. אז נכון שבשטר לא מפרשת, אבל יכולה היא להעמיד עדים שיראו את הנמכר למזוינס, ואם תצטרך לכך, היא תביא שהחלק מכרת למזוינס, עדיין לא שילמתם לי את כל הכסובה. ואת הנמכר לכתובה לא תודיע בכלל, נעל לקוחס, ואז היא תוכל תמיד שיהיה יופי כויחו. אז המעשה אין צורך להעמיד את המחלוקת ברבי יהודה ורבי יוסי, האם נכוסים מחזקה סלמונה או נכוסים מחזקה סיאסמה. כי אפשר לפרש בשתי דרכים, אפשר לפרש שהנכוסים באמת בחזקה היסועימים, ולכן רבי יהודה אומר שתפרש. ורבי יוסי הוא טוען שעדיף לקח, כמו שפירשנו כעת, אפשר לפרש שלכולם נכוסים בחזקה סלמונה. רק רבי יהודה, עצתוי וקומה שמונה שלא יקראו לה רב תנית. עד כאן דף צדיק ווב.